highest moment, be careful, that's when the devil comes for you. הצבא לא מצליח להסתלק עליהם. הם פה עם מלא ג'יפים. הם פורקים וישר מתחילים לראות. יש פה חילוץ דחוף, צריך תגבורת ממש. בשביעי לעשירי, יום שבת, בוקר חג, חמאס תקפו אותנו מתקפה פחדנית ורצחנית. פשוט ניסו לרצוח את כל מה שבא ליד, הם רצחו ושחטו כל מה שבא ליד, ואני חושב שאין יהודי בעולם, נכון להיום, אין בן אדם, אני חושב, בעולם, נכון להיום, שלא מכיר את מה שהלכה למעשה קרה, אוקיי? אחד המאורעות המרכזיים היו פסטיבל נובה. פסטיבל נובה, פסטיבל שכל המטרה שלו זה רק לרקוד ולשמוח ולשיר ולא יודע מה לעשות. הדבר היחידי שהם רצו לעשות האנשים האלה זה לחגוג את החיים. דרך אגב, היו הרבה מאוד תיירים בכל העולם שנרצחו גם כן. אוקיי? הדבר היחידי שחמאס רצה לעשות זה פשוט לשחוט כל מי שבא ליד. אוקיי? יהודי, לא יהודי, ערבים, ישראלים, הם פשוט רצחו כל מי שבא ליד. בזמן שאנחנו רצינו לחגוג את החיים, הם באו לשחוט אותנו. אוקיי? בזמן שהם מקדשים את המוות, אנחנו מקדשים את החיים. לשמחתי, הצלחתי להשיג כמה אנשים מדהימים, ניצולי נובה, כמה אנשים שניצלו מהפסטיבל, והם פשוט רצו לבוא ולשתף כי הם הבינו שעם כל הכאב, מישהו חייב לשתף את מה שקרה פה. ועכשיו אתם הולכים לשמוע אותה. שלום, אני תמר אורלוז מגדרה, בן 24, ואני ניצול של הנובה. אני סופיה, בת 26 מתל אביב, ואני ניצולת נובה. שלום וברכה, אני דן דאמן, בן 28, ואני באתי לפה לספר את האמת. האמת הכואבת על מה שעברנו בשביעי לעשירי 2023. בנובה פסטיבל. הגענו באזור השעה 3, התחלנו לעבוד, הייתה אווירה ממש טובה במסיבה. אני, טל ורועי, הגענו לנובה סביבות 4 בבוקר, בין שישי לשבת. היינו שמחים, חג סוכות, המון קולגות, המון חברים, המון אנשים טובים. זה היה איחוד מרגש. כשאנחנו מגיעים לשם, אנחנו רואים כמות רכבים מטורפת. מלא אנשים. כולם מחויכים, שמחים, צבעוניים, כמו שהיה למסיבות טבע. ואנחנו בראש שלנו אומרים, יש, איזה כיף. סוף סוף הגענו למסיבה, סוף סוף הגענו לרגע. באמת, מסיבה מטורפת. כולם מחייכים, אנשים יפים, רוקדים, שמחים. אין טיפת, מה שנקרא, עצבות או רוע או משהו כזה. כולנו ב-I מאוד גבוה, ומחכים כמו בכל מסיבת טבע לזריחה. מחכים לשעה 6:30 שיהיה זריחה והשמיים יפתחו לפנינו. סביבות שעה 6 המוזיקה נעצרה ואמרו לנו בכרוז שיש צבע אדום ושכולם צריכים להתפנות. ואנחנו שומעים מטחים מעלינו, מעל המסיבה. השמיים, כמו שאמרתי, פתוחים. אחד הקצינים עם 3 פוגים עולה לעמדה של הדי-ג'יי ואומר, חברים, המסיבה מבוטלת. אנחנו נשארנו בבר, כי זה טילים בעוטף עזה ולא באמת נלחצנו. כאילו, אנחנו דרומים, אנחנו רגילים שיש טילים. ראינו את הרקטות בשמיים, צבע אדום צורח, הפיצוצים מתקרבים. וזה כבר הדליק לנו נורה אדומה של מה הולך להיות ומה צריך לקרות. חוסר אונים, ללא שליטה, ללא הבנה, התחיל הכאוס. והחלטנו שאין ברירה, אלא צריך לברוח כמה שיותר מהר. סביבות 6:30 נכנסנו לאוטו והתחלנו נסיעה. הקיבוץ הראשון שראינו, הקיבוץ בארי. הקיבוץ היה סגור ולא היה ברירה אלא להתחבות באחד המחסנים בכניסה. ראינו שם מיגונית בטון. לא עבר דקה וראינו חוליית מחבלים נוסעים על הטנדר, מקיפים את הקיבוץ. הבנו שהמצב חמור ואין ברירה שצריך להימלט. ואנחנו עולים לרכבים, כל אחד עוד פעם לרכב שלו, ונוסעים לכיוון רעים. איך שאנחנו מגיעים לרעים, שמו שם מחסום. אנחנו לא רואים את המחסום עצמו, אנחנו פשוט רואים הרבה רכבים מתחילים להסתובב. אנחנו מסתובבים ונוסעים לכיוון בארי. נוסעים לשם, רואים בחורה נוסעת מולנו בהיסטריה נוראית, ומסמנת לנו בלחץ, תסתובבו. אנחנו ישר עושים אחורה פנה וחוזרים שוב לכניסה של המסיבה עצמה. אחת הברמניות שכן הלכה הביתה, התקשרה למנהלת הבר שלי לירון, זיכרונה לברכה. ואז שמעתי את לירון צועקת שמרססים מכוניות בכניסה ושירו על הברמנית. אחרי בערך רבע שעה התחיל להיות ירי על החפ"ק.
על המקום שהיינו בו, והכדורים פגעו במבנה הברזל הזה, הקרב המסכן הזה, וכולנו התחלנו לרוץ לכיוון החנייה, בהיסטריה מוחלטת, ואז איך שרצנו אז ראינו אנשים פשוט חוזרים, ואז אתה מבין שגם מהצד השני יש ירי, אז אתה רץ בחזרה. ואתה פשוט מרגיש כמו במטווח ברווזים, שאתה שומע את הכדורים עוברים מעל הראש, ואתה לא יודע לאן לרוץ ואין איפה להסתתר. ומגיע לנו איזה שוטר כזה, אומר לנו, שומעים חברים, יש חדירה של מחבלים. הדקות עוברות ולאט לאט אנחנו מתחילים לשמוע יריות. ואנחנו אומרים, טוב, בטח כוח צה"ל מתחיל לראות על המחבלים. אנחנו בראש שלנו שזה רחוק מאיתנו, שזה לא פה, שהכל בסדר. אנחנו במרחק של 15 מטר מהכביש עצמו, וראינו שם בטונדה. ואנחנו אמרנו, טוב, בוא נסתתר פה רגע. איך שאנחנו נשכבים מתחת לבטונדה, נופל פצמר מאחורינו. אנחנו מרימים את הראש, רואים את העשן השחור עולה לידינו, מלא רכבים מנופצים מהרסיסים, ואנחנו מתחילים לרוץ לכיוון הכביש. אנחנו מגיעים לכביש במרחק של 10 מטר מהכביש, מגיעים 4 טנדרים, אנשים שלבושים וסטים שחורים, מדים שחורים, נעליים, סרטים, ירוקים של חמאס ומסכות פנים. פורקים מהרכב, ועכשיו בערך יש 10 מחבלים על כל רכב. 4 רכבים עוצרים מולנו, פורקים ומתחילים לרסס את כולם. ואתה רואה אנשים מקבלים כדורים בראש ובחזה וברגליים ונופלים אחד על השני. נכנסנו לאוטו והתחלנו נסיעה לכיוון בארי. פנינו שמאלה בצומת בארי ולא האמנו למה שאנחנו רואים. סביבות ה-30 מחבלים עומדים על הכביש, מסתכלים עלינו וצוחקים. נכנסנו להילוך והתחלנו בהילוך ריברס לפרפר. תוך כדי שאנחנו עושים ריברס חטפנו כמה כדורים לשמשה קדמית. לא האמנו שזה קורה לנו. במזל, בנס התחמקנו ב-180 מעלות והמשכנו לנסוע חזרה למסיבה. רצנו ככה במשך חצי שעה בערך הלוך חזור, ואנשים התחבאו בכל מיני מקומות, בברים, במקררים של הבר, בשירותים הכימיים, במחולות. חזרנו לחפ"ק משטרה הזה, היינו שם עוד איזה רבע שעה, ובדיוק הייתה שם איזושהי שוטרת שתפסה את כולנו ואמרה לנו שכל הדרום נפל, שכל היישובים יש בהם מחבלים, כל הערים הגדולות יש בהם מחבלים, ושאם אנחנו רוצים אנחנו יכולים לעלות על הרכבים ולנסוע מפה, או להישאר פה, אבל אין לנו שום מקום בטוח לשלוח אותנו אליו. תוך כמה שניות שמענו צרורות ואנשים התחילו ליפול. ראיתי את אודי, חבר שלי, שהוא המנהל של הבר השני, והצטרפתי אליו, ושנינו רצנו ליער עם קבוצה של בערך 50 איש. ובאיזשהו שלב ביער תפסנו כל אחד לעץ, ופשוט כל פעם ירו עלינו, ולא ידענו כל כך מה לעשות, אבל הבנו שגם אין לאן לרוץ יותר, כי אנחנו לא יודעים איפה אנחנו, איפה עזה, איפה המחבלים, איפה אין מחבלים, מה קורה בחוץ גם לא ידענו, לאט לאט לא היה סוללה לאף אחד. היינו ביער הזה במשך 2 שעות פחות או יותר, ותוך כדי היו כמה חבר'ה שדיברו עם המשטרה או עם הצבא, אני לא יודעת עם מי דיברו, אבל כל פעם אמרו לנו שבאים לקחת אותנו. עוד 10 דקות באים לקחת אתכם, גדוד שלם נכנס, אנחנו יודעים איפה אתם, ואף אחד לא בא לקחת אותנו. שדה פתוח ואין איפה להתחבות. בזווית העין קלטנו מטע תפוזים ואמרנו שזה המקום שלנו להתחבות. נכנסנו למטע ונטשנו את הרכב. אני עם האצבע השבורה ברגל, לא מצליח לרוץ, וישר קופץ לעץ הראשון שהיה נראה לי שיגן עליי. השעה 9 בבוקר, אין צה"ל, אין מסוקים, אין משטרה, אין שום דבר. אנחנו לבד, רק מתפללים. אני רץ וממשיך לרוץ במקביל לכביש של 232, אבל בתוך השביל. מגיע שם לאיזה סמטת יערות כזאתי, ומתחיל לעלות בסחילה. פתאום אני מגיע לכיוון הכביש, במרחק של 20 מטר מהכביש, אני עדיין במצב סחילה. 2 רכבים עוצרים מולי, קולטים אותי, ועוד פעם מתחילים לרסס וצורכים אללהו אכבר. עכשיו זה היה אללהו אכבר לא בתור תפילה, שאתה בא ואומר כאילו, זה היה משהו מבפנים, משהו לנקום, להרוס, רוע טהור פשוט.
מהאללה וואכבר הזה יצא, והם רצים אחריי. מתחילים לרסס אותי לכל עבר, ואני יורד במדרון, מתחיל לרוץ מימין לשמאל, והכדורים פשוט שורקים ברמה שפוגע בעץ מולי ואני זז שמאלה. הוא פוגע בעץ משמאל ואני זז ימינה, ופוגע בעץ מימין. ואני אומר, אם אני מסובב את הראש טיפה ימינה או טיפה שמאלה, הכדור נמצא לי בתוך הגולגולת. אני מגיע למין תהום, שבתהום עצמה אני פשוט קופץ לבפנים, כי אם אני עוצר, הם פשוט יראו בי. קופץ ואני מתחיל לעשות וואו, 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 ובום, נופל, מסובב את הקרסול, ומבין שקפצתי 3-4 מטר גובה. מרים את הראש אליי למעלה, ואני רואה אותם מעליי, ופשוט מרססים את כל הוואדי. אז פשוט ישבנו וחיכינו, ויש גופות ליד, ואתה יושב ופשוט, אתה פשוט לא קולט את הסיטואציה. התקבצנו לקבוצה אחת מאוד קרובה, לא היינו מפוזרים כל כך, ואז מישהי צעקה שמכוונים עלינו, ובכלל לא הבנו מה מכוונים עלינו, ואז היה ירי RPG, ממש לתוך הקבוצה, וזה ממש כמו בסרטים כזה, שרואים, יש בום ממש חזק, ואז הדף, כל כולך עף הצידה, ויש צלצולים באוזניים, והכל אפור, ואז אתה פשוט מתחיל לרוץ. מישהו יכול לרוץ. היו אנשים שלא הצליחו לרוץ, שאתה רואה שאין להם סיכוי כבר. ואתה גם חושב שכאילו זה, או שאתה נשאר לעזור להם, ושניכם מתים, או שאתה מתקדם קדימה, כי אין אופציה אחרת. היה שדה מצד שמאל, שדה שהוא בלי דשא, שדה פתוח כזה, הררי וגבעה, ועלינו על הגבעה. וראינו שיש מאחורי הגבעה, במרחק של, נראה לי זה היה אזור קילומטר, קצת פחות, כביש ורכב צבאי. בשעה 9:05 שלחתי מיקום בוואטסאפ להורים שלי ולכל מי שיכלתי, שהיה נראה לי נכון. נכבה לנו הטלפון והיינו עם שלוק מים בערך. בלי אוכל, בלי כלום. שעה אחרי שעה, אין מענה, לא משטרה, לא צה"ל, לא מסוקים, לא אף אחד. היינו לבד. חוסר אונים, חוסר תקווה. אבל נשאר אמונה וצעקנו שמע ישראל בלב, ולא היה ברירה אלא להתפלל, לחזור הביתה כמה שיותר מהר. לא האמנו שזה הרגע שאנחנו הולכים לעבור. 3 ג'יפים מולי, אנשים עם מדי וסט, צה"ל, מכנסיים, נעליים. אני אומר, אוקיי, כוחות צה"ל הגיעו אלינו. מנופף להם עם הידיים שאני כאן, איך שאני מנופף, הם מכוונים אליי את הנשק ומתחילים לרסס אותי. מבין שזה לא כוחות צה"ל, מבין שזה כוחות שלהם עדיין, פשוט במדי צה"ל. מסתובב ורץ על השביל, ובזמן הזה אני עוד מדבר עם המשפחה ורושם להם, אני פה, אני כאן, יורים עליי, מצליח לעשות הקלטות ששומעים את היריות עליי. הצבא לא מצליח להשתלט עליהם. הם פה עם מלא ג'יפים. הם פורקים וישר מתחילים לירות. רץ עד שאני מגיע לקבוצת שיחים קטנה כזאת, נכנס בין השיחים. אני רואה אותם עוברים, את 3 ג'יפים עוברים אותי, חוזרים אליי בחזרה, ומתחילים לרסס את כל השיחים שנמצאים שם. אני שומע פשוט את היריות ואת הכדורים עוברים, והיריות ממשיכות נון-סטופ. זה כבר היה בשעה 8:30, ואז התחבא לי הסוללה. אני מחכה שם, אני לא יוצא מהשיחים, הם נוסעים, חוזרים בחזרה, ואז הם מתחילים להגיד לאנשים בעברית, צה"ל, צאו החוצה. ברגע הזה הם אומרים לאנשים צה"ל, אנשים אומרים צה"ל בא לחלץ אותנו, קמים ויוצאים מהשיחים, ואז אתה שומע צרחה של לא וצרור. הם נוסעים, חוזרים, ואז במרחק של 6-7 מטר ממני, כמה ג'יפים שמחכים, וכל שניים נוסעים וחוזרים, מעלים לשם עוד ועוד אנשים על הרכבים, ונוסעים וחוזרים. בדיעבד רק מבינים שזה חטופים, שם לא הבנו מה קורה. והמשכנו להתקדם לכיוון הרכב הצבאי הזה, כי פשוט באמת לא היה לנו משהו יותר טוב לעשות, ובסוף ראינו שזה חיילים שלנו, והגענו אליהם, והם היו כל כך מבועלים. לא היה להם מושג בכלל מה קורה, הם חיכו בצד של הכביש, הם שאלו אותנו כמה מחבלים יש, הסתכלנו עליהם בשוק טוטלי של השאלה. המחבלים עברו אותנו, מצאו את הרכב וידענו שזה הרגע שלנו למות. הסתכלנו אחד על השני, בלי דמעות, אלא רק פחד ותפילה. הם גנבו את הלוחיות רישוי ואת כל מה שהיה באוטו, שהיה יקר ערך. הם התעברו מהשלל ופספסו אותנו.
הם רק היו צריכים להסתכל קצת ימינה, והם היו רואים אותנו חסרי אונים, בלי חולצות, בתוך שלולית של פיפי. מחכים לחילוץ או למוות. סביבות 3:30 רק שמענו את המסוק הראשון, לא האמנו שזה קורה. אך עדיין לא ירדו עלינו, הם פחדו. קרב יריות אחרי קרב יריות, כבר זיהינו מי מנצח ומי מפסיד בקרב יריות. צבע אדום עדיין צורח ואנחנו מפוחדים. לקראת השעה 2 אתה מתחיל לשמוע ירי צה"לי. לפי הניגון על הנשק, לפי איך שהם יורים, 2 יריות, 3 יריות, מימין לשמאל, מבין כבר שיש פה משהו שהוא אחרת, שכבר צה"ל הגיע לאזור ומתחילים לתפעל את האירוע. ולקראת השעה 2:30 אני כבר מתחיל לשמוע את היריות מתרחקות. מחליט שזה הזמן הנכון לצאת מהשיחים. אני יוצא מהשיח ואני מתחיל ללכת, ואני הולך בשביל בחזרה לכיוון המסיבה וכולם מתים. גופות צרורות בכל האזורים. איך שאני מגיע לנקודה של הכביש, אני רואה שוב ג'יפ שמגיע לשם עם אנשים עליו, אני ישר מתכופף ומתחבא, ובראש שלי אני רץ ואני אומר, הם עדיין פה. כאילו, הם לא בורחים. כשאני בורח למסיבה למעלה, אני רואה 3 חיילים מכוונים אליי את הנשק, במרחק של 30-35 מטר ממני, מכוונים אליי את הנשק ואומרים צה"ל, צה"ל. עכשיו, אני כבר שמעתי את הצה"ל הזה, אני לא מאמין שהם צה"ל, ואנחנו מתחילים לתחקר אחד את השני. מי אתם, מאיפה אתם, מי אני, מאיפה אני. מתחילים לשאול שאלות, במשך דקה, דקה וחצי אנחנו מתחקרים אחד את השני, עד שאני מבין שהם כוחות צה"ל. כשאני מבין שהם כוחות צה"ל, אני חובר אליהם, ואנחנו מתקדמים לכיוון המסיבה. ישבנו שם בערך חצי שעה, עד שהגיעו טנדרים, לא ברור של מי, שלקחו אותנו. זה תחנת דלק, אבל חשבנו שזה נגמר, החלק הגרוע, ואז החלק הגרוע היה פשוט בחוץ. היה כל 10 מטר רכב, ולידו גופה, או 2 או 3, על הרצפה, זרוקים מחוץ לאוטו, אפילו לא ברכבים, פשוט רצחו אותם והוציאו אותם מהרכבים, אני לא יודעת מה הם עשו להם. ואז אתה מתחיל להבין את גודל האירוע, כי עד אז לא הבנתי. עד אז 8 שעות הייתי בניתוק מוחלט של כלום, לא הרגשתי כלום, לא הייתי בלחץ, רק ניסיתי לעשות משהו שהוא נכון לעשות. ואז הציעו אותנו לאיזו תחנת דלק ולקחו אותנו משם לתחנת משטרה באופקים. מתוך הקבוצה של 50 סיימנו אולי 15. ואתה לא יודע מה קרה לכל השאר. כל מה שרציתי זה להגיע הביתה. שעה אחרי שעה, השמש כבר מתחילה לשקוע. ידעתי שאם יחשיך, הסיכויים שלי קלושים. בסביבות 4:30 נחתו 2 מסוקים ליד המטת תפוזים, מזרחה מבארי. הגיע צוות דובדבן לחלץ אותנו ואמרו לנו שיהיה בסדר, אנחנו בדרך הביתה. לא האמנו שככה זה ייגמר. אני יושב שם, מגיע אליי 2 אנשים מכוחות מיוחדים, תופסים אותי ואומרים לי, קח 2 סודה, תירגע, הכל בסדר. ובראש שלי, כל החברים שבאתי איתם, לא בין החיים. עלינו לרכב, התחלנו לנסוע. אחד הצמתים עוצר אותנו שוטר ואיש מהשב"כ, ואומר לנו, יש פה מישהי בשם כזה וכזה. הבחורה שעלתה לרכב אמרה, כן, זאת אני. אמא שלך אמרה לי לבוא לקחת אותך, ואני מוציא אותך מפה. אנחנו עולים איתו, כאילו, עולים לרכב, אני אומר לו, אחי, לאן אתה נוסע? הוא אומר לי, לעפולה, אמרתי לו, קח אותי טרמפ, רק תוציא אותי מכאן, כי לא רציתי להישאר שם יותר. עולים לרכב, מתחילים לנסוע, בשלב הזה אני מתקשר להורים שלי ואומר להם שאני בין החיים ואני בדרך הביתה, ושחכו לי בכביש 6. ואז הגענו לאופקים, ואז אתה מתחיל להתחבר לעולם החיצון ולהבין שבכלל יש מחבלים באופקים באמת. אחרי איזה חצי שעה אמרו לנו כולם להיכנס ממש מהר למבנים בתוך התחנה, כי יש מחבלים בחוץ. עוד פעם באיזשהו סרט שאין לך, שאתה צריך לברוח ואתה לא מבין, ופתאום לפני שנייה היית יכול להגיע הביתה, ואז אתה לא יכול להגיע הביתה, אז פתאום עוד פעם מחבלים, וצבע אדום, ואתה כבר באיזשהו שלב פשוט, אתה כבר פשוט קצת, אני לא אגיד מוותר, אבל אתה פשוט מפסיק למצוא פתרונות, כי אתה באיזושהי סיטואציה שהיא לא נגמרת. ואתה גם פתאום מבין שבאותו שלב חשבנו שכל מי שיש שם זה מי שיש. היינו שם בערך 100 איש. מכל מיני מקומות מהמסיבה שאספו והביאו לשם, ואז אתה פתאום מבין שכאילו מי שלא ענה עד עכשיו בטלפון,
כנראה שאין אותו. ואז הגעתי הביתה באזור השעה 10, ואתה מגיע הביתה ואתה רואה שכתוב 40 הרוגים. ואתה יושב מול טלוויזיה וכאילו זה בדיחה, זה לא באמת. זה לא... ואז ההבנה שהעולם החיצון לא באמת מבין כלום ממה שקרה שם, ואפילו לא מתחיל להבין, כי המספר הזה, 40 הרוגים, זה היה אפילו לא... היום אתם מבינים שזה לא היה קרוב אפילו למציאות, ואנחנו ידענו. וגם פחות או יותר ידענו שרוב הנהדרים הם לא באמת נהדרים, זה אנשים שפשוט לא היה להם סיכוי. משם זה רק התחיל. הדלקתי את הפלאפון ולא האמנתי לכל הבשורות. אלפי הודעות, בשורה אחרי בשורה, חבר אחרי חבר. חברים לעבודה, חברים לחיים, חברים של האחים, חברים של האחים של האחים. לא האמנתי. פשוט זרקתי את הפלאפון ולא האמנתי. לא האמנתי שהטראומה תבוא אליי פשוט ככה. טראומה הכי קשה, טראומה הכי נוראית, שזה קורה לי. אני מגיע לכביש 6, שם אבא שלי מחכה לי, ואני אומר לו, נותנים חיבוק, בוכים ומבינים שאני חי, ורק אז נופל לי האסימון מה אני עובר, אבל עדיין אני לא מבין באמת את גודל האירוע. וכל יום שעובר, אתה לא רוצה לענות לטלפון, כי כל שיחת טלפון שאתה עונה, אתה מקבל הודעה של עוד חבר שנרצח, ועוד חבר שלא נמצא. וזה לא מספר קטן, זה לא 1-2. אני שם הבאתי 12 חברים, שחלקם קרובים וחלקם פחות, אבל זה 12 חברים שאני הייתי איתם, מכיר אותם, נפגשנו עם זה במסיבות, באירועים, חברים של חברים שאנחנו יושבים ביחד, ואתה לא רוצה להאמין לזה. אתה רוצה פשוט שכל זה ייגמר, ופשוט זה לא נגמר. זה ממשיך וממשיך וממשיך. והסיוט הזה קורה וקורה, ואתה מתחיל להבין שיש חיים חדשים עכשיו. חיים חדשים בלי החברים, חיים חדשים מבחינת החוסר שינה, שאם זה ב4 שבועות אנחנו כבר לא ישנים. כל החברים, גם מי שהיה שם וגם מי שלא. וזה פשוט סיוט. זה הסיפור הקטן שלי מנובה, אוקטובר. 7 לאוקטובר 2023. ואז אתה מדבר עם משפחות, כי הם שולחים לך הודעה, ואתה לא יכול לענות, כי אתה חי, אז אתה מרגיש איזשהו צורך. אתה מרגיש קצת אשם, כי אתה חי והם מחפשים את הנהדר שלהם, אז עניתי לכולם. ואנשים שואבים ממך מידע, בלי בכלל רגע להבין מה עברת, כי אף אחד לא מבין. וכולם שואלים שאלות, ואנשים ששואלים שאלות לא באמת גם יכולים להתמודד עם התשובות, אז סיטואציות מוזרות כאלה שאתה יושב ומספר כי שאלו אותך, לא כי נידבתי מידע. ומי שיושב איתך פשוט בוכה, או רופא ששואל אותך מה קרה. ושוב, לא צריך לנדב מידע, אבל הוא שואל עוד שאלה ועוד שאלה, ואז אתה רואה אותו מתפרק. הרופא, שאמור לתת לי את המענה. ואנשים היו נואשים לכל פיסת מידע אפשרית מתוך הסיפור הזה, כי אף אחד לא שיתף אותם ואף אחד לא דיבר איתם, ואף אחד לא ידע מי חטוף ומי לא חטוף. אני בכלל ידע שיש חטופים ב-2023. וזהו, וככה התגלגלו הימים. אני רוצה להגיד לכל המשפחות השכולות, לכל הסבים והסבתות, לכל האימהות והאבות, לכל האחים והאחיות, לכל הנרצחים ונרצחות, לכל הנהדרים והנהדרות. אני משתתף בצערכם. אני אתמוך במשפחות שלכם עד היום שאני אמות, אני מבטיח. אני פה בשביל לספר את האמת הכואבת. אני פה בשביל להגיד לכולם כמה זה כואב לאבד יותר מ10 חברים. כמה זה כואב לאבד יותר מ100 חבר. זה לא נגמר, המספר רק עולה. כאוס גדול עבר על מדינת ישראל. 7/10/2023 זה לא סתם תאריך. זה ההמשך של השואה. זה לא נגמר. אני רוצה להגיד שאני פה בשביל לחיות את החיים הטובים
בשביל לחיות, בשביל כל האנשים שבאו לרקוד וליהנות ולהתפרק ולהתאחד עם החברים הכי טובים. מפה להגיד שיש אהבת חינם ועם ישראל חי, וזה לא ישבור אותנו. אנחנו רק מתחזקים, רק מראה לנו כמה העם שלנו חזק, כמה אנחנו אוהבים אחד את השני, וזה לא נגמר. אנחנו ננצח, אני מבטיח. אני רוצה להנציח את עומרי רם. יש את לירון, שהייתה מנהלת, לא בא לפקוד שנייה. אני רוצה להנציח את גיא שמחי. ודורין הייתה מלצרית שלי במסעדה, שהבאתי אותה לעבוד כי רצתה עוד כסף מהצד. להנציח את יובל הלבני. ואת ליאור, שזאת מישהי שפגשתי בהייב לפני 3 שבועות. אני רוצה להנציח את שרון גורדני. וגידי ונועה, שהם היום מלצרים מהביץ' קלאב, ולא מצאו אותם עד ממש לפני כמה ימים שקברנו את שניהם. נועה זו הייתה אחותו. אני רוצה להנציח את עדי מרגלית. אני רוצה להנציח את עידו אדרי. אני יודע שהוא רואה אותנו עכשיו בכל דרך שלו. בכל דרך שנלך החבורה, לא משנה איפה נהיה. בידו יהיה איתנו כל החיים. הוא ישמור עלינו שם מלמעלה, על המשפחה שלו, עלינו, ואותו דבר אנחנו נשמור על המשפחה שלו ועל הכבוד שלו. אני אוהב אותו המון. ויום יבוא ואנחנו נפגש שם למעלה.